למפגש הזה ולראות כל כך המון, כל כך המון נשמות שפוסעות איתנו פה, המון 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 גלגולים. והנה אנחנו פה שוב ביחד. אז באמת אנחנו מתרגשות, ומעבר לזה שאנחנו נמצאים על האדמה הנהדרת הזאת עם העצים המדהימים האלה, אנחנו פוגשים אחד את השני. כל נשמה רואה את הנשמה השנייה, את האור, את כל השושלת, וזה כל כך כל כך מרגש. וכל זה קורה פה בחוץ, בטבע הנהדר והנפלא הזה. אז ברוכים הבאים למרחב למוריה, אל האדמה שפותחת בפנינו את השערים אל ליבנו. במיוחד בימים אלו, היא מזינה אותנו, אוהבת, מכילה ללא תנאי. אז בואו נתחבר אל הטבע, נקשיב לציוץ הציפורים, לרוח המלטפת. בואו נשוב הביתה ללמוריה, נפתח את הלב. אנחנו יודעים לעשות את זה. ננשום מהלב ונהיה כאן על האדמה הנפלאה הזאת. ולא צריך להתאמץ בכלל. פשוט, זה כל כך פשוט להיות פשוט על האדמה עם העצים, עם ציוצי הציפורים, עם השמיים והשמש, ועם המוזיקה הקסומה שיש כאן. אז כולנו עכשיו מתיישבים, כל אחד מוצא את המקום שלו. אנחנו רוצות להתחיל או להמשיך. אז הנה איילת. לפני 13 שנה היינו שם במעגל הראשון של טלוס למוריה. אני חושבת שהיינו 10, מניין במספר עם פזיטוש. ונופרי, אתה היית איתנו שם? ועם אסף? היא הייתה המתנדבת הראשונה שלנו. ועם סמדר ברגמן שהביאה את הספרים היפים. ובפעם הראשונה הגיע הכהן הגדול אדמה והוריד לנו מסר, ומשם צמח טלוס למוריה. עם הרבה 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 חברים ומתנדבים ומתנדבות. והרבה אנשים שתומכים בקהילה, קהילה של אור, לא ברורה לכולם, לא מובנת לכולם, על מה אנחנו מדברים, במה אנחנו מאמינים, מה הערכים שלנו. ואנחנו שוב חזרנו פה בספירלה החדשה למטע הזיתים, אל הבית, אל האדמה. ואנחנו פותחים ספירלה חדשה ומחברים בין טלוס ויליג' בשדה אברהם למגשימים שמגשימים פה את כל החלומות. ונמשיך הלאה אל מעבר לאוקיינוס, אל הבית שבו עוד נבנה אותו בבריאה גדולה בזמן הקרוב בשסטה, שהוא ביתנו, בית בני למוריה. וכשאנחנו מדברים על למוריה, אנחנו מדברים על אהבה ועל הממד, על הממד החמישי. אנחנו מדברים על נתינה ללא תנאי. רעיונות לפעמים קצת אוטופיים, אבל אנחנו מאמינים בהם, פוסעים על פני האדמה הזאת, ומקנים אותם קודם לעצמנו. אני מסתכלת כל אחד ואחת מפה, נשמה ענקית. בחרנו לבוא. למה בחרנו לבוא? איך קורה שאנחנו שומרים על תדר רציף 13 שנה, כל כך המון זמן? איך קורה שאנחנו יודעים להתעלות מעל המצבים הכי מאתגרים בחיים, וכולנו פה עוברים מצבים מאתגרים? איך אנחנו מתמודדים עם החיבור בין העולמות, עם הרוח הגדולה, שאנחנו עולים למעלה ויורדים למטה, ועולים למעלה ויורדים? איך אנחנו עושים את התנועה הזאת בהרמוניה? היום אנחנו נקבל מחברים שבאו לתת מהרוח ומהידע שלהם. היום פה ערב קסום. אנחנו באנו כולנו ללמוד, ובפעם הבאה אתם תהיו אלה שתבואו ללמד. אני רוצה להודות למעגל החברים שנמצאים פה. אנחנו כולנו מורים ומורות, תלמידים ותלמידות. אז אני באמת רוצה להודות לכל מי שנמצא. אנחנו לא נאמר שמות שמות, כי הרבה פה תורמים מהלב שלם כדי שנוכל בעצם להביא את הכלים לעולם החדש. ובאמת משנה לשנה,
ומזמן לזמן, כי אנחנו מעבר גם לזמן, אז הנשמות שלנו רק ריפאו את עצמן יותר ויותר, וככל שהעמקנו והתנקנו, אז האור שלנו נהיה יותר זך ונקי, וההתרגשות היא כל כך גדולה, כי ברגע שאנחנו ביחד, יש תחושה של הרמוניה, של אהבה, של שלום, שזה מה שכולנו רוצים ומתגעגעים בכל רגע ורגע. אנחנו הולכות עכשיו להזמין את האחות האהובה והמתוקה והמופלאה, אשה, שהיא גם שרה וגם רוקדת וגם מנגנת, ואנחנו מתרגשים ומתרגשות לקרוא לה לשירי. שירי אשה, בואי לנגן.